שיתן פיקוח נפש, וזוכה, זוכה תודוס וסקדוס, פועד אחרי שבת, לא פיקוח נפש, פועד קומר סרדו, פיקוח נפש. פולקה, תמיד בין הפסוק וחי בהם, וחי בהם ולא שימות בהם. התורה הבינו פרה בביר, לא פרה מוריר. אמרנו, תגון את העץ, שיש לנו גוי. גוי עשתה אין פיקוח נפש. היא פועד לדרלו, יהודי פועד לדרלו, הוא נסעד, פועד לדרלו עבר מן החי. עבר מן החי, אתה פועד לידו. בואו זה לא סטה, א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', א', עבר מן החי. ב', בקעת השם, ג', גזר, ד', דינים, היא לא צריך פמוסות. אני זאת את א', עבר מן החי. פועד לדרלו עבר מן החי, פרס אמר, אביד הדהר, וחי בהם תמיין סוברי גוי סטיטו, תמיין סוברי יהודי. אפילו מגדים זה נהיה ספק, דודה. אין שינה לתומות דיסיסיון כפי. ותמיין פרגוי, סיעי, פרר, סלווה, רבידה, פועדה, דר לו, עבר מן החי. כגיד, זה סיר, תמיין פרה ארץ, קריטו את הסונטו וחי בהם. תמיין פרה גוי. אוריתה, און בבן, אסובו, אין אינקובטור, טרס מס, קומפלט, שדיות על אינקובטור. ופה פרגונטה, דוד פרגונטה. אונו, ברית מילה כדיה, סגונדו, פדיון הבן כדיה. אינטרונסס, סי איידס, קוסמוס, אתרוס פופקים, הדיסיסיון אולטימו אס, זה סליר זה לאינקובטור, אוקטבו דיה, האין ספרציה, תדיה, תורות אוקטבו, האין סלו ברית מילה. אי פדיון הבן, תמיין, זה סליר לאינקובטור, זה האין, קונטר טרנטה, לטרנטה אונו, איזה סדיה זה ביליון הבן, פולקה. לסודקים דחירון, זה סטיין נקובות על זה גואל כמו עשתה אין הממה. איזה גואל? אז כאן עשה לדעי, האי עשתה כמו נשיאו האי. עוד שדיה זה פלבינה, טרנטה דיה זה ביליון הבן. האורה, ביליון הבן, פולקה נוסעות אותי ביליון הבן, תעשה לטרנטה אונו. טיונה פרסנה כאלה עשר, שדיה. פועד אונו, להלכה, פדיון הבן סולמנטה זריזין מקדימים. כי בעצר ססנטה דייה סלויות החובה, סולמנטה כפרולמה אי, לנוב קומפיות זריזין מקדימים. ומקסה הרב יגשיב זיכו לתן לדודה, פה זה סל, תעשה פדיון הבן, זה לדייה כנסיו, לא לדייה כסביו, זה לקובה, טוב? ואונו, עשה לו אנטה, זה תמר, עשה לו זה פועל סולמנטה זריזין מקדימים. ניתון את הספרה, סולמנטה דייה, זה ספועל וסליו, תמיין לגועל פה ברית מילה, עשה לו עוד שדיעה, וספויק את זה עוד עכשיו עוד יד, וספויק את זה עוד, זה היה קורא דורה. אימא זה על צהוד.